אוקיי, אז מה קורה חבר'ה? פתחתי עכשיו עולם מיינקראפט רגיל לגמרי. לגים. יש לי תיבה. לגים. יש לי לגים, אני לא יכול לשחק. אני אפתח פה חדש. מלא לגים. לא ציפיתי לזה. ומי שלא מכיר, אני טוב. תבל סגל, המכונה טוב. בלי פקודות. 0%. אז אנחנו פותחים עכשיו עולם, תודה לאל בלי לגים פרות. יש לי פרות. בואו הנה. וואי, אם עכשיו יוצא כאן וילג'. בואו הנה. נו, גם לה. אמרתי. תמות. יש, תספק. תמותי. יש, 4. יש לי עוד 2 פרות שם. וואו, לא ציפיתי לזה. הדבר היחיד שיכול לעזור לי כאן עכשיו זה וילג'. אוקיי, יופי, יש עוד פרה אחת. אז בינתיים חבר'ה, הולך לי טוב, יש לי מלא בשר. תמותי, יואו. את יודעת מי אמא שלך? פרה, זאת אמא שלך. כבשים. רגע, אני אמצא כאן וילג', יכול להיות שיש כאן וילג' ואז אני לא אצטרך לקחת את הכבשים למיטה, כי כמובן בווילג' תמיד יש מיטה, לא משנה מה. זה מקום לווילג'. זה המקום לווילג'. פה, הנה, שם, זה המקום לווילג'. בואו ננסה. יודעים מה? אם יוצא כאן וילג', אם יוצא בלקסמית, אני מעלה סרטון שבו אני אומר שאני אחד הגרועים במיינקראפט, אין לי שכל אני טיפש. למרות שזה די אותו דבר. אבל הם מסתנו עליי. Tab. זה, והם מסתנו עליי. Tab. אני יודע, זה נראה לה רגיל, לא נורא, יותר כל ככה. אוקיי. אין כאן וילג' וגם אין עצים. חבר'ה, אתם יודעים כבר מה השלב הזה כבר? שנייה. עצים! בוא את הזמן, אין לי בעיה. תעשה כבר. נו באמת. כמה זמן. Tab. יופי. זה מספיק. Tab. לא ככה מכינים פיקקס. הופה, תביא את הכבל סתם. לא! כן, סבבה. 1, Tab Elorel. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, תודה רבה. הלכתי. ביי. קרבתי עם טמבל. Tab. אוקיי, אנחנו פיקקס. Tab Elorel. 2. נכין גם גרזון, ככה גרזון שיהיה לנו, ופרנוס. עכשיו, עוד אחד. 2. Tab. עצים. 2. Tab. לא ככה. achievement הזה מסתיר לי. נו! Tab. למה הייתי בשיפט? יש לך מנטור. צ'יקן! אמרתי. וואו. Tab.
טוב, ביי חבר'ה.